קרן שמש מלטפת. כתבה ריקי זקן. עם השמש מתכנסים צלילים, בא האור וחיוך על פנים. קרן שמש מלטפת את פניך יקירי. קרן שמש שוזרת חיוך של אושר על פניך יקירי. עם השמש מתכנסים צלילים. אשיר לך, אהוב קטן, את שיר הקשת בענן. כי גם בחורף, גם בערפל, קרן שמש מפתיעה, באה הנה, מרגיעה. קרן שמש מלטפת את פניך יקירי. קרן שמש שוזרת חיוך של אושר לך ולי. קטן שלי, אהוב, הקיץ בקרוב ישוב. ואני אותך אוהבת, כמו קרן שמש, את פניך מלטפת.